אישי ציבור וקהל נכבד. הרשו לי לפתוח את הכנס החגיגי הזה המוקדש לחמש שנים עלייה בגרוזיה ו-30 שנות קיום המדינה. כנסת נכבדים, אנשי ציבור וחברים יקרים, המילה עלייה מהווה חלק בלתי נפרד ממדינת ישראל. זו הייתה הסיבה לכך שכאשר נוסד העיתון הראשון בשפה הגרוזינית לפני חמש שנים על ידי אברהם ציפיאשווילי קרא לו בשם העלייה. של עולה ויוצא גרוזיה בישראל למפגש התרבותי המכובד הזה, ותודות למארגנים לערב הפולקלור, לערב היפה הזה, במיוחד לחגיגות חמש שנים לעיתון עלייה. זה באמת דבר טוב, כמו שכתוב, ואת עצמכנו לדבר